חזק וברוך, מחילה על האיחור. קהל קדוש ונכבד, אני רוצה היום לדבר ברשותכם על שאלה שאנחנו המון המון נשאלים עליה, מה זה בחזקת בשרי. הרבה פעמים אנשים השתמשו בתנור הבשרי לדבר שהוא פרווה. האם הפרווה הזה אנחנו נותנים לו דין של בשר להמתין 6 שעות או לא? יש היום, אני אתן כמה דוגמאות של שאלות ואז אנחנו ניתן את התשובה על הכל. יש את המכשיר שנקרא נינג'ה. תודה רבה, מחילה. יש לכם, כל הכבוד. הנינג'ה הזה משתמשים בו לבשרי. אני מדבר עכשיו על האדם ששאל. לאחר מכן הוא עושה במכשיר הזה דבר שהוא פרווה. מה דינו של הפרווה? להעלות אותו על שולחן עם חלבי? אני יכול? נהיה בשרי 6 שעות? אז זה, בואו, נענה על הכל. תנור אותו רעיון, מיקרוגל שהוא בשרי, אמרנו כדאי לאחד מיקרוגל הבשרי. חיממנו בו פיטה. הילד רוצה לאכול את הפיטה עם טוסט, גבינה צהובה, הוא יכול או לא? מנגל, מנגל עושים על הבשר, אבל אני לא רוצה לאכול בשרי, אבל שמו על המנגל דבר שהוא פרווה, כמו בצל, יכול להיות נקניקייה פרווה וכדומה. האם אפשר, האם זה דין בשרי, האם אני בשרי או לא? גברת טעמה מהרוטב בלשונה בלבד, לא מהבשר, מהרוטב של הבשר, לדעת מה חסר, אם חסר, אם מטובל או לא. האם היא צריכה 6 שעות או שכן? אנחנו יודעים שאם אכלנו חמין לא נגענו בבשר, צ'ונט, חמין של שבת, אכלנו רק מהאורז, רק מהתפוח אדמה, מה הדין? סלטים שנשארו מסעודת שבת בבוקר, מעלים את זה לסעודה שלישית שאוכלים חלבי עכשיו בקיץ, אפשר? או אי אפשר? רבותיי, בואו נעשה טיפה סדר. אני חושב שאנשים, ברוך השם, אבל מקצינים, מקצינים, ואני אסביר. והשאלה אותו דבר, אני אמשיך עם השאלות. הגענו לחנות, כתוב המאפים חלבי, המאפים בחזקת חלבי. חזקת הבתים, מה זה חזקת? איזה חזקת? חלבי או בשרי או פרווה, מה אנחנו? עכשיו הרוג על החזה, אני יכול להביא אותו לשולחן שבת אחרי החמין או לא? המאפים בחזקת חלבי. הפלאפל בשרי, אתם ראיתם את זה או לא ראיתם? כי הוא מתגן באותו שמן. בואו נעשה טיפה סדר ברשותכם. נתחיל מהיסוד. אנחנו יודעים שאם אכלנו בשרי, בשרי לא משנה אוף או בקר, זה לא משנה, צריך להמתין 6 שעות, כולכם יודעים את זה, כל ברברב דה חצי יומה יודע את זה. למה? עיכול בין השיניים וכו'. כל הבעיה מתחילה כאשר זה לא ממש בשרי. אם זה תפשיל של בשר, מה זה תפשיל של בשר? אומר מרן השולחן ערוך, זה התבשל יחד. יש לי מרק, הפרסים אוכלים מרק גונדי, הוא לא נגע בגונדי, הוא רק שתה את המרק. למה? חסך. האם המרק הזה שתיתי אותו, שהתבשל בו בשרי, האם אני 6 שעות? אומר מרן השולחן ערוך, לא. לא. פייטת ב', לא. למה לא? כי לא אכלת בשר. אין לך בשר בין השיניים. אין לך עיכול. רגע. בבית יוסף, מרן הבית יוסף כותב שנהגו להחמיר 6 שעות גם בתפשיל של בשר. הגם שהוא פסק בשולחן ערוך לא כך. בסדר, אז אנחנו היום גם הקף החיים בנשחי חכם עובדיה כולם, אנחנו הספרדים נוהגים להחמיר בתבשיל של בשר, זה מובן.
בישלנו יחד, התבשל יחד. אבל מה קורה כאשר זה לא בושל יחד? מה קרה? לקחתי מהסיר, הגברת בישלה אורז, אורז בלי עוף, שמתי בצלחת. בישלה תפוח אדמה בלי עוף, שמתי בצלחת. וגם לקחתי חתיכת עוף, הנחתי את זה, הכל, שלושת הסוגים, הנחתי בצלחת וחיממתי במיקרוגל. מצפצף במיקרוגל, אני מוציא את הצלחת. אני אוכל את האורז, מזונות, תפוח אדמה, אדמה, עוף לא בא לי. פתאום נודע לו שהעוף רבנות, הוא לא רוצה, הוא מחמיר. האם אני, שאכלתי את האורז, אכלתי את התפוח אדמה, שזה לא בושה לי אחד, צריך להמתין שש שעות? הייתה פה, היו פה עדים, זהה של העוף. נכון? היו זה, הייתה זהה. זהה צריך להמתין שש שעות? לא. זה לא בושל יחד. בבושל יחד אנחנו מחמירים, אבל זה לא בושל יחד. לא צריך, אלא אם כן העוף ימלא רוטב וזה נכנס לאורז, זה לא דיברתי. ולכן לא צריך המתנה של שש שעות. הגברת הכניסה עוף לתנור, וביחד הכניסה אוגה פרווה. האוגה פרווה הזה אכלתי ממנה, אני צריך להמתין שש שעות? למה צו? העוף הוציא עדים, הוציא עדים של בשר. זהה. אז אני חוזר, זהה, אין דין של שש שעות. לכתחילה לא לעשות את זה, אבל העוגה פרווה אין לה דין שאני לא אוכל את זה עם גבינה, אבל לא דין בשרי, למשל. הכנסנו עוף לתנור, לאחר מכן הכנסנו חלות, ביחד, סליחה, ביחד חלות, אפילו חלות לשבת. החלות האלה, מותר לאכול אותם עם דג? התשובה היא כן. למה? כי האיסור של בשר ודג זה ביחד, זה לא ביחד. זה, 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 פה זה רק זהה של עוף עלה על החלה. את החלה אתה רוצה לאכול עם דג, אין בעיה. אבל החלה נשארה חלה, רוצים לעשות טוסט עם גבינה צהובה, אני יכול? לא. זה נקרא בחזקת בשרי, הבנתם? חזקת, אני רגע שנייה אחת, חזקת בשרי, עשינו, חיממנו, אפינו, סליחה, עוף בתנור, ביחד עם העוף, שמתי במדף מתחת חלה לשבת, החלה הזאת היא לא בשרית ברמה שאם אכלתי אותה צריך להמתין שש שעות. היא לא בשרית שאסור לי לאכול אותה עם דג. אבל היא בחזקת בשרי. שזה אומר שאני לא יכול לאכול את זה עם טוסטים. מיקרוגל בשרי. חיממתי בו פיטה. הילד רוצה לאכול את הפיטה עם טוסט. אני אציע לו שלא. למה לא? כי אפילו שזה אחד אחרי השני, הרבה פעמים שיעורי המיקרוגל יש שמה לחלוכית, יש שמה זהה של בשר. אז הפיטה לא בשרית, היא לא בשרית שאם אני אוכל אותה אני אמתין שש שעות, אבל להניח חלב חלבי, לא. זה נקרא בחזקת. צדיק שלי, מתי יאכל, זה לא מעניין עכשיו. כן? כן. הוא לא בשרי. ביחד לא. ביחד לא. רגע. מה הרב רצה שנייה אחת? מה? חלות. כן. שואל רבי הרצל, הכינו חלות בתנור בשרי. עכשיו אני מתקדם. אפינו בתנור בשרי, הוצאנו את הבשרי. ועכשיו רק, ועכשיו אני מכניס חלות פרווה. זה פרווה, מותר עם טוסט.
זה נת בר נת, זה נותן טעם בין נותן טעם, אין בעיה. וכמו שאבי הרצל אומר אותו דבר, בישלנו בשיר בשרי, הוצאנו את הבשרי, שטפנו אותו, ומה בישלנו? אורז. האורז הזה עם חלב, כן, לספרדים, כן. בתוך 24 שעות, קרי הגרא יוסף, כן. למה כן? כי זה נת בר נת, זה מותר. אז אני רוצה שנבין עוד הפעם, מה זה חזקת בשרי? ביחד. לא ביחד שבושל באותו סיר, זה בשרי. ביחד, אם יש לי זהה, יש לי עדים, לא צריך שש שעות, אבל לא צריך להחמיר, אבל כן אנחנו נחמיר, לא ביחד עם גבינה צהובה. אני חוזר לנינג'ה, נינג'ה בשרית, אני עכשיו עשיתי בו פרווה, את הפרווה, אם שטפת נקי נקי, אז אין לי שום בעיה, אז זה פרווה, פרווה לכל דבר, נת בר נת, אין לי בעיה, אבל הרבה פעמים, וזה מאוד קשה בנינג'ה הניקיון שלו, יש שם שיעורי שומן. שם הייתי ממליץ עם הפרווה, לא ביחד עם חלבי. לא ביחד עם חלבי. ואותו דבר, שאלנו מנגל. אני אגיד לכם גם את האמת, הדברים האלה מאוד אינדיבידואליים. מה אני מתכוון? השאלה רמת הניקיון. יש לי מנגל בשרי, אם יש עליו חתיכות של בשר, מהקציצות של הבשר, לא יודע מה, ועכשיו שמתי עליו בצל, נקניקיות, מכילה, זה בשרי, יש עליו שיעורי בשר, לא על זה דיבר המשורר, לא, יש לי פלאפל, אני מגיע לחנות פלאפל, הוא לוקח את הכדורים במלקחיים שלוקחים שווארמה, הוא לא שוטף את זה, איזה שוטף, מי שוטף? ועל הפלאפל שם עם הסלטים יש רצועות של השווארמה. נשמה טובה, זה בשרי. אף אחד לא מעגל פה פינות, זה בשרי. לא על זה דיברנו. אנחנו כתבנו בספר שאם תיגענו בשמן תוגן שניצל. לאחר מכן ניקנו את השמן ועשינו משהו פר וכמו חציל, כמו צ'יפס. אז לא צריך שש שעות, למה לא? כי השמן נקי. בחברון השמן לא נקי, אבל אצלנו השמן נקי. זה יש, תחליפו שמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. נשמות טובות. לדעת הרב עובדיה יוסף, אומרים נותן טעם, בר נותן טעם, גם ממאכל למאכל, ואני אסביר. השמן, השניצל, נתן טעם לשמן. השמן נותן טעם לצ'יפס. הצ'יפס עכשיו עם חלבי, אני לא אוכל אותו עם חלבי, אבל לא צריך שש שעות. חכם בן ציון גם כותב ככה. הרב מאיר מזוז הסכים איתנו גם, הרב שמעון בעדני עליו השלום גם. אבל במקומות ציבור, בחנויות שלא מחליפים שמן, חברים, לא מחליפים שמן. השמן שחור, כמו שאומר רבנו בחברון, רבותינו שבחברון, בבית תחליף, נשמה. לא, לא, שמן צריך להיות בהיר. שמן, אתה יודע אם החליפו אותו או לא, אם אני מתגן סיגר, הוא יוצא בהיר, לא שחור, זה סימן שהשמן נקי. עכשיו, במקומות ציבור אני מחמיר, מקומות ציבור להחמיר, שם על האיסטר, שם יש שיעורי, לא, אני אגיד לכם, אמרנו, מאפים חלבי כתוב בחנות, אני יכול לאכול את זה, רוג הלך, אני יכול לאכול אותו בחזקת חלבי המאפים, אני יכול לאכול את הרוג הלך אחרי החמין בשבת בבוקר, למה הם קוראים לזה בחזקת חלבי? א', כי הם אשכנזים. האשכנזים, אם עשית בתנור חלבי, ואחריו הכנסת מגע של קורוסון, של רוגלח, זה חלבי, זה בחזקת חלבי. אבל אנחנו אומרים שגם אם זה בן יומו, אומרים נותן טעם, בר נותן טעם ומותר. אבל
מי אמר לך שלא הכניסו את הרוג עלך ביחד עם, עם הבורקס החלבי? בדרך כלל, שנייה אחת, אני איתכם. בדרך כלל, במקומות ציבור, עם כשרות, שמה הם כותבים, יש שני תנורים. כל תנור, כל כשרות מתחילה, יש תנור לפרווה, תנור לחלבי. אבל במידה ואין, במידה ואין, והכניסו את הרוג הלך יחד עם הבורקס החלבי, מכילה, אנחנו לא, להגיד לך שאתה, שזה חלבי, אני לא יכול, אבל אין מה להמתין, הרי פה הוא אחרי החמין. כן. לגבי אותה גברת שטעמה מהרוטב, להגיד לה להמתין שש שעות? לא. למה לא? כי מרן כותב, הלועס בשר ימתין שש שעות, גם אם הוא לא בלה. פה לא, לא לעשה בשר. פה היא קצת בגרון שלה, בלשון, שמה לראות מה חסר לזה, אפילו לא צריך לברך. לא צריך להמתין שש שעות, מכילה. יש שאלה בפוסקים, אדם בתוך שש שעות לאכילת בשר, יש לו בין השיניים רצועה. לא בין קרניה, בין שיניה. בין השיניו יש לו רצועת בשר. והוא בלה את זה. בלה. רגע, צריך להמתין עוד שש שעות? אחרי שש שעות בשר בין השיניים, אומר הרמב״ם, זה לכלוך. זה לכלוך. בתוך שש שעות. להלכה לא צריך. במקומות ציבור יש מקום יותר להחמיר, כמו שדיברנו, אבל טוב, אני מקווה שעכשיו הבנו מה זה חזקת בשרי. נשמה טובה, אני עשיתי עכשיו מאמץ לבוא מחוץ לעיר, לא בשביל לא לחדש לך, להגיד לך הלכות נטילת ידיים, זה אני יודע שאתה יודע. רבותיי, אנשים שואלים, בואו נתקדם לשאלות שנשאלנו בשבוע, נו, כן. שאתה מרק לא נגע במסר, אנחנו הספרדים מחמירים לתת לו דין של בשר שש שעות, ולמה? כי זה בושל יחד. רבותיי, יהודי שואל, קנה תנור, מה? אני יודע, לכן אנחנו מחמירים, חתיכות קטנות מחמירים. רבותיי, יהודי שואל, תנור דו תאי, האם אני יכול לעשות אחד בשרי ואחד חלבי? האם יש בעיה בזה? אין שום בעיה. היום הבידוד הוא טוב, וזה בסדר אטום. אפשר אפילו בו זמנית, בו ביחד, אחד בשר, אחד חלב, אין בעיה. האם צריך כשרות לתנור? לא. לא צריך כשרות לתנור. הלאה. יש, הייתי באיזה אולם, יש להם במנה, מנה ראשונה, סטייק קרוב. שועד הסטייק קרוב, אני שואל את זה, תגיד לי מה הסטייק קרוב, אני בא, רואה את המשגיח, מעשה שהיה השבוע, שם ראשי קרוב שלמים בתוך קיור עם סבון ושופך סבון. אני אומר לו, מה כבודו עושה? הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אני, כי השף חותך את הקרוב שלם, חתיכות אבות, פרוסות אבות, קוראים לזה סטייק קרוב, השתבח שמו, טוב, לא משנה, בקיצור הוא עושה עבים כאלה, ואם אני יחתוך לו את הקרוב בשביל להשרות במים עם סבון, אז הכל יתפרד, הכל יתפרק לו, אז הוא ביקש להשרות אותם שלמים. אמרתי לו, תגיד לי, אתה אכבל, השף אומר לך מה לעשות? מה זה? זה לא מועיל, אתה לא יכול. גוש קטיף, בטח גוש קטיף. גם רגיל צריך להשרות, לפתוח. נשמה, התקשרתי לבעל האירוע, אמרתי לו, זה לא יהיה באמנה ראשונה. מוריד את זה. במקום זה מביאים לו משהו אחר. תאמין לי, אף אחד לא שם לב, הכל בסדר. אישור מבעל האירוע, אני צריך, אבל... קרוב, גם שהוא מפוקח מחרקים, גוש קטיף, חובה לפתוח ולהשרות במים עם סבון. להעלה, אפילו ארבע, לחלק אותו לארבע. לא, הוא שם ראשים שלמים.
למה? כי אחר כך השף פורס את זה. כי אם הוא יפרוס וישרה, הכל מתפרק. אז השף אמר לו להשרות שלמים. השף אמר, אתה מבין? זה בעיה. גברת מבית חולים שואלת, היא בשעה טובה ילדה, והציעו לה, הילד בפגיעה, לא יודע מה, יש חלב תורמת. מה זה חלב תורמת? שנשים תורמות חלב, חלב אישה, או לתת לילד אבקת חלב נוכרי, זה נקרא נוטרלון. נוטרלון, זה, יש בזה אבקת חלב נוכרי. אז מה עדיף? אמרתי לה, אני לא מבין. חלב תורמת, היא אומרת, זה כל מי שיכולה, מי שיש לה גודש, לא משנה, תורמים, תורמות חלב, במקום שישפך. אבל מי האישה? אולי גויה, אולי אוכלת מאכלות אסורות, הריטב"א בעבודה זרה כותב שזה מוליד בכבב, מוליד לילד תוואים רעים, תוואים רעים. אם היא אכלה בר מינה נבלות וטרפות וגם גויות מלא ערבים. לכן ודאי עדיף אבקת חלב נוכרי מחלב תורמת. טוב, כלי פיירקס, אתם יודעים מה זה הפיירקס? זכוכית עבה. אין בעיה לנו הספרדים לשים עופות, לאחר מכן, לאחר חצי שעה, לשטוף את זה בצורה טובה ולהניח פסטה חלבית מוקרם. למה? כי אנחנו הספרדים סוברים שבזכוכית לא בולע ואין בעיה. גברת מתקשרת ובאמת נחמץ לי הלב, היא מצאה חלה על הגדר. מצאה חלה על גדר. זה היה אחרי שבועות, והשאלה שלה, לא, החלה בניילון שרואים כשרות. כל בסדר, אבל יהושע אומרת, אולי שמו את החלה בשולחן חלבי, והיא רוצה את זה עכשיו לאכול. מסכנה, באמת, רחמתי. אמרתי בחוץ על הגדר, אמרתי לגברתי, זה אני לא חושב שהיה על שולחן חלבי ועכשיו בשרי, לא, לא, משהו אחר. בגדר יש נמלים, בגדר יש כל מיני מעופפים, אם השקית לא אטומה, לא לגעת. אתמול התקשר לראש ישיבה חשוב בטלסטון, שאני עובד איתם לפעמים, ובקיצור, הם אכלו ארוחת ערב, בורקסים, ובורקסים קפואים ושמים בתנור. לא יודע איפה הבורקסים היו מונחים במטבח של הישיבה. כשהם אוכלים, הבחורים מלא נמלים. והוא אחרון אמר לי, מה? אמרתי לו, א', ב', ג', לא משנה, אבל זה מזכיר לי, לפני שבוע יש ישיבה בכוכב יעקב. כוכב יעקב זה איפה תל ציון? קצת מפחיד, שם איפה שכל האלה ישמעאלים. את החברון זה לא מפחיד, אבל בסדר. זה ישיבה בתוך קרוונים. הם רצו, רוצים ללמוד כשרות, לא משנה. בקיצור, הסתיים השיעור, אומרים לי, הרב יכול לקפוץ למטבח? בשמחה רבה. הכל קרוונים, מלא, מלא, כבר קלטתי את זה בשיעור, השיעור היה באיזה קרוון מלא מעופפים. הם שמים את ה... יש כאלה דבק, צהוב כזה, צבע צהוב שקולט, מדבקה שקולט חרקים. איפה שמו את זה? שמו מלא במטבח. איפה שמו? מעל הסירים, מעל הקירה. אמרתי, תגיד, את רציני? הרי הכל היה מלא בחרקים, אבל זה כבר מלא. קודם כל צריך להחליף. כי מה קורה? זה נופל. נופל, מלא, מלא חרקי, אחר כך חרק נד נד, הוא נופל. נופל לאן? לסיר. זה א', ב', לקחתי את התבלינים שלהם, היה בחוץ. לקחתי נייר לבן, 3 דקות אתה רואה חרקים. אומר לי, מה זאת אומרת, איך זה? אמרתי, אומר, חום, חום במטבח, חום של קרוונים, אין להם מבנה מסודר. זה הכל חם, חם, והם נמצאים איפה הבסיס צבאי למעלה. להגיע לשם, זה בשדות, מלא חרקים, מלא מעופפים. צריך זהירות, זהירות גדולה. האם משטח לחיתוך ירקות, סלט,
צריך טבילה, אם זה לירקות חיים, ומה קורה במשטח לחילוך, לחיתוך חלות, כמו שלמטה זה עץ, למעלה זה זכוכית, לעניות דעתי, טבילה בלי ברכה. החלות יותר, יותר פטור. קומקום חשמלי, אם צריך טבילה, אם אפשר לתת לגוי, לקחת בהשאלה, זה עדיף. טוב, השאר צימוקים, אורז, בסדר, הציבור יודע, בואו נתקדם. נאמר איזה משהו קצר, ברשותכם. ראשית כל, מסופר, אני רוצה לדבר דקה אחת, דקה, באמת, המצב לא פשוט, זה כולנו יודעים. והאדם שואל את עצמו, מה עלינו לעשות? אני חושב שבני ישראל יצאו ממצרים, הים לפניהם, המצרים מאחוריהם. אומר להם, הקדוש ברוך הוא, אריני את מרייך, אשמיני את קולך לתפילה. הרב אפרים כהן, אבא של הרב חכם שלום כהן, מעיר העתיקה בפורת יוסף, יום אחד חולם באמצע הלילה, מגיע אליו הבן איש חי, עם משפחה. אומר לו הבן איש חי, קום. הילד, הנער, יהודה צדקה, עליו השלום, ראש ישיבת פורת יוסף, היה בן 12, במצב פיקוח נפש, מצב סכנת חיים, קום. מיד חכם אפרים קם, נטל ידיים, וישב לקרוא תהילים. הגיע הנץ, הלך לתפילה. הוא חוזר, אחרי התפילה, לאיפה ילך? אין טלפונים. הישיבה הייתה בפורת יוסף, הלך לבית החולים, ביקור חולים. זה לא רחוק יחסית. אמר, אולי שם הילד נמצא. מגיע לקבלה, יש פה ילד, נער, יהודה צדקה, יש. איזה קומה, אמרו לו. מגיע, רואה את כל המשפחה. אך, רבי אפרים, איך ידעת לבוא? הרב יהודה צדקה, עליו השלום, היה אחיין של הבן איש חי, בן אחותו. אמרו לו, איך ידעת? הוא אומר, הבן איש חי בא אליי בחלום. זה הסיפור. אבל אני רוצה שנבין מה מסופר פה. מסופר, הרי הבן איש חי עצמו נמצא איפה? בדין של מעלה. ליד מי? ליד כיסא הכבוד. קום! תעמוד לפני כיסא הכבוד! תצעק! תתפלל! לא, הוא רצה את התפילה של למטה. שלנו, של התחתונים, של החיים. כנראה אני לא יודע שמעלת התפילה שלנו היא ודאי לא פחות. ודאי לא פחות. השמיני את קולך. אני אומר לכם, לצערנו הרב, אנחנו התרגלנו. התרגלנו שחיילים בחזית, התרגלנו שיש חטופים בתקווה שהם חיים, התרגלנו, זה לא פשוט, זה לא פשוט, שאף אחד לא יספר לכם. זה אבות למשפחות, בחורים צעירים נמצאים בחזית בלא האויב, צפון, דרום, זה לא משנה. ומה? אלה נמצאים לפנינו, אלה מאחורינו, החוטים מצדדנו. זה בדיוק, השמיני את קולך, תפילות. יש לך זמן פנוי, תתפלל. אצלי בבית הכנסת, במבשרת, כל ליל שבת, אחרי התפילה, שזה יוצא מאוחר היום, 5 דקות, פותחים את ההיכל, להצלחת החיילים, אומרים שלושה פרקי תהילים, והשם מלך, השם הוא האלוקים, שמע ישראל, כן, וכולם. אבל צערנו הרב יש כאלה לא. נכון, גם בגלל שיש לנו המון הורים שיש להם ילדים שם, זה לא פשוט, אבל איפה אנחנו? איפה אנחנו? השבוע ביום שני היה לי שיעור, אחד המשתתפים, עורך דין במקצוע, הוא אומר לי ש... אומר לי, הרב, לא ישנו בלילה. מה קרה? זה היה ביום שני בבוקר, אומר לי, ביום ראשון בלילה לא ישנתי. הוא אומר, ש-11 נכנס לישון, הוא ואשתו. אין לו ילדים קטנים כבר, יש לו אבל בן בצבא. כל הורה מת מפחד מדבר אחד, שהילד שלו בצבא, דפיקות בדלת. ב-12 בלילה אשתו אומרת לו,
אורי דופקים בדלת, אומר לה לא נכון, כן נכון, שום אומר אנחנו שומעים בוודאות את הדפיקות. היא אומרת לו קום, אומר לה אני לא מסוגל, תקום יעת, לא מסוגלת, תומה, שנינו נשאר במיטה, מפה לשם, משם לפה, הולכים יחד לדלת, בתחילו הורחימו, הורחימו התחילו. פותחים את הדלת, השכן אומר להם, שכחתם את המפתח בחוץ. הוא אומר, לא נרדמנו בלילה, אבל התחלתי לבכות, להגיד ריבונו של עולם, הוא הדתי, תשמור על הילדים, תשמור על החיילים, תשמור על הילדים. רבותיי, זה לא פשוט. אנחנו, אבל איך אנחנו נעזור לחיילים בחזית? תפילה, תפילה, תתפלל. תזעק, יש לך זמן. לא, בלי נשק. אני חושב, פרשת השבוע יש איזה רעיון, ונאמר אותו ממש בקיצור נמרץ, כי אין הרבה זמן. ויהי העם כמתעוננים רע באוזני השם, וישמע השם ואיחר אפו. ותיבר בם אש השם. וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו איש לפתח העולו ואיחר אף השם מאוד. פעמיים ואיחר מאוד. מה קרה? מה קרה? הם רצו בצל, רצו שום, רצו קצת בשר. מה קרה? רבותיי, יש פה מסר עצום. הקדוש ברוך אומר, אני עושה איתכם כל כך הרבה. קראתי לכם את הים ועשר מכות והוצאתי אתכם ממצרים. וגם במדבר ענן הולך לפניהם יומם, אפופים בשבעה ענני כבוד. בקיצור, אין מה. ואתם באים ומתלוננים? המסר לנו, אומר ריבונו של עולם, אני נותן לך לשמוע ולראות וללכת ולנשום, ואתה לא מתבייש להתלונן. ואיחר אף השם מאוד. אני זוכר שהלכתי לבקר את הסבתא עליה שלום, עכשיו זה השנה בדיוק. ועשינו תורנויות לשמור, ועד איזה אישה מבוגרת מאחד המיטות ליד, אומרת לי, סליחה, סליחה, כן גברתי, מה, אתה יכול להביא את הפלאפון, איפה הפלאפון? אמרתי לה, הנה הפלאפון, פה ליד. היא מוציאה אותו, ואז היא באה, התחילה לבכות. אני לא רואה. אני לא רואה. אתה שומע את זה, אתה אומר, רגע, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, שאנחנו רואים, שומעים, כמה כאלה אנחנו מכירים. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע להודות, אבל זה נראה לי רע, הנה תראה לי מה קרה, תראה מה קרה לי. זה נראה רע. שומעים, בצלים, הקדוש ברוך הוא לא הביא להם, למה? כי זה היה מזיק למניקות. ואם אתה לא יודע, זה נראה לך רע, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תתלונן, נשמה, אני אוהב אותך ואני רוצה שיהיה לך טוב. אבל איך טוב, תראה, אני יודע, אני יודע. היה איזה, יש ספר פרח מתי אהרון של האדמו"ר מקרלין. פרח מתי אהרון, זה הפסוק, האמת. והיה שם איזה יהודי עמיד שמחזיק את כל החצר, כל החסידות של קרלין. ומה הפרנסה שלו? היה מגדל עגלים, מוכר אותם. יום אחד, ומהרווח היה נותן לחסידות, היה הולך, אפילו לא היה מפריע לרב, יש מלא אנשים בקבלת קהל, היה בא לרבנית מהדלת האחורית, מביא לה את הכסף והולך. יום אחד הרב, הוא אותו בן אדם, אותו יהודי עמיד, רואה שמתים לו עגלים, מתים, מתים. רץ לקבלת קהל הרב, ואמר לרבנית, היא אומרת לו, הרב ביקש היום לא להכניס אף אחד. מה לא? אתם לא מכירים אותי? כסף אתם יודעים לקחת? הרב אמר לא להפריע לו. הוא נפגע. אמר, כן, לא להפריע, גם כסף, אחר כך שתרצו, ואני צריך את הרב, לא מפריעים, בשום אופן. לא ידע מה לעשות, צעק וזה וזה וזה.
איפה הכרת הטוב, בצדק. אחרי שעתיים פותח הרב את הדלת, ואומר לו, אין לך מושג כמה התפללתי שכל העדר, כל העדר ימות. כל העגלים ימותו, שלא יישאר אחד. אני חשוב כמת. בר מינן, הייתה לך גזרה. וידעתי שאתה תבוא. אמרתי לרבנית לא לפתוח. אדם הרבה פעמים לא מבין. לא מבין, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני עושה לטובתך. אני עושה שיהיה לך טוב. יהי רצון שבעזרת השם נדע להעריך, נדע להודות, נתפלל על החיילים, נתפלל על עם ישראל, לרפואת הפצועים, והקדוש ברוך הוא ישלח משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפי רבה להם את המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדר. Спасибо.